ענבר דותן היא אמא עצבנית. סביר להניח שנחשפתם בצורה כזו או אחרת לבניית אסדת הגז בחוף דור. אזרחים מודאגים מצאו את עצמם בסוג של התארגנות אזרחית אחראית, עושים הכל על מנת לבטל את רוע הגזרה מבחינתם. לצד אותם אזרחים מודאגים, אני רואה לא פעם בני נוער איכותיים שלוקחים חלק במאבק. עכשיו אותם בני נוער החליטו לקחת יוזמה, ובחמישי הבא, 14 במרץ, הם מארגנים צעדת הפגנה שתתחיל בתחנת תל אביב השלום אל תיאטרון הבימה. אנחנו אומרים עכשיו צהריים טובים לנעמי בר קמה, תלמידת כיתה י' בית ספר משותף חוף כרמל, תושבת קיבוץ מעיין צבי. שלום נעמי. בוקר טוב, איזה כיף להיות כאן. אני מבינה שאת אחת ממארגנות הצעדה. נכון, אנחנו קוראים לבני נוער להתגייס למען הרחקת אסדות הגז ביום חמישי הבא, ב-14 לשלישי, עצרת בהבימה. אנחנו קוראים למנהיגי ישראל להתגייס ולנסות לעזור לנו להשיג את המטרה שלשמה הגענו לשם. תגידי, מה מביא נערה צעירה, תלמידה במגמת פיזיקה, גולשת, ציירת, אמנית, לנסות לעשות את השינוי הזה? הים בשבילי הוא הבית, וישראל זה הבית שלי, ואני חושבת שיש פה מטרה שהיא הרבה מעבר, מטרה שהיא להפוך את העולם שלנו לטוב יותר. את יודעת, המהפכות הכי גדולות קרו לאנשים שהאמינו וראו בשינוי בעולם ש... לא בעולם של היום, הם ראו עולם אחר ודמיינו עולם אחר ולפי זה הם הלכו. וגם אני מאמינה בזה, אני חושבת שאנחנו צריכים להאמין ולהיות אנשים שרודפים אחרי, להיות אנשים יותר טובים ולא לרדוף אחרי כסף או חומריות. אני חושבת שלזה מגיע גם השינוי הזה והמאבק, ללכת בעקבות עקרונות ואנושיות ו... זה גם מה שמוביל אותי. אני חושבת שבאמת נלחמים על הבית שלנו ועל חיים, שזה אין דבר יותר חשוב מזה, כמה כסף שלו יהיה וכמה... את חושבת שאחרי המאבק באסדה את תקחי חלק במאבקים אחרים? זאת אומרת, את מוצאת את עצמך פתאום אקטיביסטית חברתית? נכון, למען האמת אני מאוד מאמינה במאבק, ואני חושבת שהמאבק עצמו גם להרחיק את האסדות הוא כל כך חשוב מבחינה בריאותית, צבאית, ביטחונית, אבל אני פה בשביל לשנות באיזושהי צורה גם את החברה, ואני חושבת שלנו בתור בני נוער יש את הכוח האדיר הזה לשנות, יש לנו פה קול, ואני חושבת שגם יש לנו פה זכות וחובה לעשות את זה, כי בעצם אנחנו הדור הבא, אנחנו אלה שמגדל פה, ואנחנו, זה יהיה הבית שלנו כאן בעוד כמה שנים, ואני רוצה לדעת שאני, גם אם אני אעמוד לבד, ויהיה היחידה בהפגנה, למרות שאני בטוחה שזה לא יקרה, אני יודע שאני עשיתי את זה, אני יודע שאני באתי עם הלב והלכתי אחרי מה שאני מאמינה בו, ו... מחמם את הלב לשמוע אותך, ובאמת, אם יש משהו... מנחם זה שבאמת אתם הרבה יותר טובים מאיתנו. אז כמו שאמרנו, חמישי הבא, 14 במרץ, צעדת הפגנה מתחנת תל אביב השלום אל תיאטרון הבימה. אנחנו נמשיך להיות בקשר, נעמי בר קמה. כל הכבוד, חיבוק מכולנו פה, ושיהיה בהצלחה. תודה רבה. ענבר דותן היא...